אבל מה מרוויחים שלומדים על הספירות? אני יכול להגיד לכם שלי זה נתן המון משמעות בחיים וסדר על השקפת עולם מבוססת. תראו לכם שהייתי רואה קנימות על העצים והייתי חושב שזה מחלה בעץ, הייתי אומר מה אני עושה לו בסדר? מה אני עושה לו בסדר? או למשל הייתי רואה פרי כמו חבוש והוא פרי קשה, כל כך קשה שאי אפשר ללעוס אותו כמעט, הייתי אומר אני אגדל אותו ולא אתן אותו לאף אחד לאכול. אז חסר פה משמעות בחיים. ברגע שהתחלתי לעשות ספירות נהיה לי סדר בחיים, הבנתי משמעות בחיים, הבנתי שהקנימות זה לא מחלה, הבנתי שהחבוש יש חיה שכן מחרסמת חבושים. אז מה עשיתי כדי להגיע לתובנות האלו? חיפשתי בספירות דרכי האכילה, כמה צורות אכילה יש, ומצאתי שגם שם יש יותר משלוש, אמרתי כנראה צריך להיות שבע, וחיפשתי מה השביעי, מה השביעי, מה השישי, מה החמישי, מה, עד שמצאתי שקנימות הם עושים מושבה על העלה והם לא מחלים את העלה, הם יונקים ממנו בלי לחלות את העלה. אמרתי, זה צורת אכילה, זה ניקה, זה צורת אכילה, הוא נמצא כמו טפיל על העלה והוא לא מחלה אותו, זה לא כמו ג'ירפה שלוקחת את העלה ומחרסמת אותה ומחלה את העלה. אז זה צורת חיים, להיות טפיל. ואז הבנתי, אוקיי, אם אני אראה את הפילים על העלים של של העצים אצלי בגינה, אני כבר לא אחשוב שזה מחלה. אתם יודעים איזה שקט נפשי זה? שאתה יודע, אני אראה את הפילים על העלים, אני לא אחשוב שזה מחלה. הם כנראה לא אמורים להיות על הפירות, הם אמורים להיות על העלים. זאת אומרת, ברגע שאנחנו נתחיל לעשות ספירות, אנחנו נתחיל לקבל סדר בעולם. נתחיל לקבל משמעות, נתחיל לקבל תובנות שעושות לנו וואו. אז בדרכי אכילה מצאתי שיש טפילים ושיש מחרסמים ושיש כאלה שאוכלים את הקליפה, תרמיל של התרמיל, זה כמו אפונה, פולים, שועית, יש להם תרמיל, אתה לא אוהב את התרמיל ופולט אותו. אם תביא תרמיל נגיד לפרה, תביא לה ללעוס תרמיל, היא תעלה גרה ותלעס שוב, ותעלה גרה ותלעס שוב, ותלעס שוב, ותלעס שוב, בסוף מה יקרה? יצא להם צואה. אנחנו חיות יותר מפותחות. אני יכול להגיד לכם שהצלחתי פעם אחת 8 ימים לאכול רק פירות, ולאכול אותם רק מה שנהיה נוזלים אני בולע, מה שלא נהיה נוזלים אני פולט דרך הפה. עשיתי קיצור דרך, במקום שזה יצא מאחורה הוצאתי אותו מראש, ושמונה ימים לא היה לי עצירות, לא היה לי צועה, והיה לי אנרגיה, היה לי כוח. זה לא שתגידו, הוא פספס את הסיבים התזונתיים, הוא פספס ערכים תזונתיים, לא, היה לי כוח. זאת אומרת, משמעות בחיים. אם אתה לא יודע את הסדר בעולם, אם אתה לא יודע את המכנה המשותף בעולם, לא תצליח למצוא משמעות, לא תצליח לגלות חוכמת חיים כמעט. רק דבר אחד שכחתי להגיד לכם לגבי התרמילים, אל תנסו לאכול תרמיל של פולים עכשיו, ללעוס אותו ולפלוט אותו החוצה. יש תרמילים שיש להם טעם מר, לא טעים, ויש מצד שני חיות שאוהבות טעם מר, כמו עז. עז אוהבת טעם מר, אז תביא לה לאכול תרמילים כאלה, היא תהנה מזה. אז שימו לב, לא כל דבר ראוי לאכילה לבני אדם, יש דברים שראויים לאכילה לחיות אחרות. אז אמרתי שאני אעביר אתכם, כשאתם מנסים לטעום תרמילים אל תתפלאו אם לחלק מהם לא יהיה טעם טעים, כי לא כל התרמילים נועדו לאכילה לבני אדם. אז עד כאן לגבי משמעות בחיים, לגבי למה ללמוד ספירות. כל מהלך שאתה לומד הוא נותן לך כלי עזר למציאת נעלמים. במקום שתצטרך ללמוד מניסיון ותהייה, תוכל לדעת מראש מה שווה לנסות, כי רוב הסיכויים שהוא יצליח. אוקיי? אם אתם אוהבים את הסרטונים מהערוץ שלנו, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!